הרב אליהו לופיאן היה משגיח של ישיבת כפר חסידים. זה היה קודש קודשים. ברוסיה, אני לא יודע כמה מכם זוכרים, היה את ניקולאי הראשון, היה צאר רוסי. הוא גזר את גזרת הקנטוניסטים. זה היה לפני איזה, אני חושב, 1827, משהו כזה, 1900, נכון? זה היה משהו כזה לפני איזה 200 שנה בערך. גזרת הקנטוניסטים. מה זה הגזרה הזאת? אתם יודעים מה זה הגזרה? שמעתם עליהם פעם לגזרה הזאת? לא, זו הייתה גזרה שלוקחים ילדים בני 8-10, חוטפים אותם לצבא, בצבא מאמנים אותם להיות חיילים, ושם מלמדים אותם את כל הכפירה, אין יהדות, רוסים, קומוניסטים, מלמדים אותם להיות גויים לכל דבר, אין דת ואמונה, כלום, שום דבר. בסוף אחרי 20-30 שנה, בגיל 30, הכי טוב, 40-45, הם חוזרים הביתה רווקים, אחרי שטיילו עם גויות ועשו שטויות. איבדו את הדת, איבדו יהדות, איבדו אמונה, אין השם בעולם, חס ושלום. זו הייתה אחת הגזרות הקשות ביותר שידע עם ישראל. והייתה אישה אחת, מספר הרב לופיאן, שהייתה אישה אחת, שהאישה הזאת הייתה 15 שנה מורכבת בנים, עד שאחד הטובים שברופאים ברוסיה אמר לה שהיא עקרה. ביום שאמר לה שהיא עקרה, התחילה להתפלל בחוזקה, הייתה לה יראת שמיים עצומה. עד כמה יראת שמיים, לא תאמינו. אחרי 15 שנה של עקרות זכתה, ילדה ילד בעולם. כולם אמרו זה נס. לאן שלחה אותו? לבית ספר יהודי. שילמד שמה ישראל ולא הללויה ביום ראשון. ויום אחד הגיעו אותם רוסים, חטפו את הילדים, ואתם יודעים איך הם היו עושים, הרי הם היו חוטפים ילדים מהבית, היו מגיעים ההורים, רוטפים אחרי העגלה והכרכרה, והם היו מביאים שתי עגלות וכרכרות, מה עושים? בין לבין לבין זורקים עליהם כל מיני דברים כדי שהם לא ימשיכו לרדוף, ועד שבעצם הם נופלים וקמים ולא שמים לב, לוקחים את הילד, זורקים ילד אחד לכרכרה השנייה, הכרכרה השנייה פונה שמאלה, הכרכרה הזאת, כמו המשחק הזה עם איפה הכדור, מכיר את זה הרב שלום? שהוא שם לך שם ואומר לך שים 100 שקל, אתה בטוח פה הכדור. הוא עושה לך את התרגיל הזה, ואז אתה שם את 100 ואתה מבין שהפסדת 1,000 שקל כי הוא עבד עליך, לא יודע איפה הכדור. ככה היו עושים. גויים הם קוסמים. ובאותו יום חטפו את הילד שלה. ושרץ המורה אחרי הכרכרה, אז הם זרקו את הילד שלה, בן 10 היה, זרקו אותו לכרכרה השנייה, והכרכרה השנייה עשתה איזה כזה שמאלה, הילד נפל בין העגלה, בין המקום של האחסון לבין הרצפה, נפל על הרצפה. הכרכרה שהייתה מאחורה עלתה לו על הראש, ריסקה לו את הגולגולת. אחרי 15 שנה חיכתה לילד הזה. הלך הילד. בא אותו מורה, לקח את הילד, הילד מת. בא לרב של העיר, אומר, אתה יודע מי זה הילד הזה? מי? אומר, זה הבן של פלונית אלמונית. אומר לו, אומר לו, מה עושים? אומר לו, צריך להודיע לאמא. איך אני יודע לאמא? 15 שנה חיכתה לו, זאת הסת. אתה יודע מה יקרה לה? אומר רב העיר, תתפלל עליי, אני אחבשר לה. נכנס לבית של האמא. אמר לאמא, שלום עלייך, מרת הרבנית. אמר לו, שלום לכם, כבוד הרב. מה זכיתי שהרב פה אצלי? אמר לה, את יודעת שזה לא חדש שהרוסים חוטפים ילדים. כן, כן, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אני יודעת, אני יודעת. שמעת מה היה בבית ספר של הבן שלך? אומרת, לא שמעתי, מה קרה? אומר, היום בבוקר נכנסו, חטפו את הילדים. אומרת, אני, והבן שלי לא שם, נכון? הבן שלי, לא חשלום, לא שמישהו, הבן שלי לא שם, תגיד לי. הבן שלך היה שם. מה? כן. השם ירחם, השם ירחם. אני מקווה שהוא לא יהיה גוי.
אני מקווה שהוא לא יצא גוי, אני הרסתי ילד יהודי, אם הוא יצא גוי, שימות! הוא שמע שהיא אמרה שימות, אמר לה, אמא לה, אני אגיד לך את האמת, הילד מת. התחילה לבכות. אמרה, בסדר, ברוך השם, ברוך השם, שהוא לא יצא גוי, שהוא לא יתבולל, שהוא לא איבד את הדת שלו, שאתה מחשב. אמר לה, כן, ההלוויה עוד שעתיים. בסדר, בא להלוויה, מספר הרב לופיאן. אומר אותו, רב הירה, היו, הם עשו מניין. הם הביאו את האמא, האמא עומדת מול הקבר של הבן. ואומרת לו, בן שלי, אך בן שלי, איזה כיף לך, את אצל השם יתברך, טהור ונקי. אומרת, אבל אתה אבא? תדע לך, אני מודה לך, אבל אל תשכח אותי, שהבאת לי בן לעולם. הוצאתי אותו טהור, אבל החזרתי לך אותו טהור לא פחות. בכתה, הלכה הביתה. אומר הרב לופיאן, עמדה ואמרה לקדוש ברוך הוא, אבא, הבאת לי בן טהור, אני מחזירה לך אותו טהור. אומר הרב לופיאן, ובזה היא קיימה את מה שכתב דוד המלך בתהילים פי חט. כותב דוד המלך, אומר דוד המלך עליו השלום, אומר דוד המלך, היסופר בקבר חסדך, אמונתך באבדון? יש מישהו בעולם שיכול בקבר שהוא קובר קרוב לספר כמה אתה טוב ולהאמין בך ביותר שהוא איבד מישהו? אם יש אחד כזה, אומר, היוודה בחושך פלאיך וצדקתך בארץ נשעת. אם יש אחד כזה, אבא, זה קודש קודשים. ורק בעם שלך יש אנשים כאלה. אומר הרב לופיאן, הייתה צדקת אחת, הייתה כזאת צדקת, יש כאלה צדיקות בישראל, שמוכנה, חס שלום, שמעדיפה שהבן שלה, אם הוא לא שומר תורה ומצוות ויוצא צדיק ויוצא קדוש וטהור, אם לא ככה, שלא יהיה כאן, מה עדיף שימות רשע? יש את זה רק בעם היהודי. אין את זה באף עם אחר. כי עם ישראל זה עם של מוסר נפש. עם ישראל זה עם של מסירות נפש. עם ישראל זה אני מוכן למסור את עצמי למען קדושת השם.